פרק כ"ד. ויאסוף יהושע את כל שבטי ישראל שכמה, ויקרא לזקני ישראל ולראשיו ולשופטיו ולשוטריו, ויתייצבו לפני האלוהים. ויאמר יהושע אל כל העם, כה אמר אדוני אלוהי ישראל, בעבר הנהר ישבו אבותיכם מעולם, פרח אבי אברהם ואבי נחור, ויעבדו אלוהים אחרים. ויקח את אביכם את אברהם מעבר הנהר, והולך אותו בכל ארץ כנען, וארבה את זרעו, ואתן לו את יצחק, ואתן ליצחק את יעקב ואת עשיו, ואתן לעשיו את הר שעיר לרשת אותו, ויעקב ובניו ירדו מצרים. ואשלח את משה ואת אהרון, ואגוף את מצרים, כאשר עשיתי בקרבו, ואחר הוצאתי אתכם. ואוציא את אבותיכם ממצרים, ותבואו הימה, וירדפו מצרים אחרי אבותיכם, ברכב ופרשים ים סוף. ויצעקו אל אדוני, וישם מאפל ביניכם ובין המצרים, ויבא עליו את הים ויחסהו, ותראינה עיניכם את אשר עשיתי במצרים, ותשבו במדבר ימים רבים. ואביא אתכם אל ארץ האמורי היושב בעבר הירדן, ויילחמו אתכם, ואתן אותם בידכם, ותרשו את ארצם, ואשמידם מפניכם. ויקום בלק בן ציפור מלך מואב, ויילחם בישראל, וישלח ויקרא לבלעם בן בעור לקלל אתכם. ולא אביתי לשמוע לבלעם, ויברך ברוך אתכם, ואציל אתכם מידו. ותעברו את הירדן, ותבואו אל יריחו, ויילחמו בכם בעלי יריחו, האמורי והפריזי והכנעני והחיטי והגרגשי, החיבי והיבוסי, ואתן אותם בידכם. ואשלח לפניכם את הצרעה, ותגרש אותם מפניכם, שני מלכי האמורי, לא בחרבך ולא בקשתך. ואתן לכם ארץ אשר לא יגעת בה, וערים אשר לא בניתם, ותשבו בהם, כרמים וזיתים אשר לא נטעתם, אתם אוכלים. ועתה יראו את אדוני ועבדו אותו בתמים ובאמת, והסירו את אלוהים אשר עבדו אבותיכם בעבר הנהר ובמצרים, ועבדו את אדוני. ואם רע בעיניכם לעבוד את אדוני, בחרו לכם היום את מי תעבדון, אם את אלוהים אשר עבדו אבותיכם אשר בעבר הנהר, ואם את אלוהי האמורי אשר אתם יושבים בארצם, ואנוכי וביתי נעבוד את אדוני. ויען העם ויאמר, חלילה לנו מעזוב את אדוני לעבוד אלוהים אחרים, כי אדוני אלוהינו הוא המעלה אותנו ואת אבותינו מארץ מצרים, מבית עבדים, ואשר עשה לעינינו את האותות הגדולות האלה, וישמרנו בכל הדרך אשר הלכנו בה, ובכל העמים אשר עברנו בקרבם. ויגרש אדוני את כל העמים, ואת האמורי יושב הארץ מפנינו, גם אנחנו נעבוד את אדוני, כי הוא אלוהינו. ויאמר יהושע אל העם, לא תוכלו לעבוד את אדוני, כי אלוהים קדושים הוא. אל קנוהו לא יישא לפשעכם ולחטאותיכם, כי תעזבו את אדוני ועבדתם אלוהי נכר, ושב והרע לכם וכילה אתכם אחרי אשר היטיב לכם.
ויאמר העם אל יהושע, לא כי את אדוני נעבוד. ויאמר יהושע אל העם, עדים אתם בכם, כי אתם בחרתם לכם את אדוני לעבוד אותו, ויאמרו עדים. ועתה הסירו את אלוהי הנכר אשר בקרבכם, והטו את לבבכם אל אדוני אלוהי ישראל. ויאמרו העם אל יהושע, את אדוני אלוהינו נעבוד ובקולו נשמע. ויכרות יהושע ברית לעם ביום ההוא, וישם לו חוק ומשפט בשכם. ויכתוב יהושע את הדברים האלה בספר תורת אלוהים, ויקח אבן גדולה, ויקימה שם תחת האלה, אשר במקדש אדוני. ויאמר יהושע אל כל העם, הנה האבן הזאת תהיה בנו לעדה, כי היא שמעה את כל אמרי אדוני אשר דיבר עמנו, והייתה בכם לעדה, פן תכחשון באלוהיכם. וישלח יהושע את העם איש לנחלתו. ויהי אחרי הדברים האלה, וימות יהושע בן נון עבד אדוני בן 110 שנים. ויקברו אותו בגבול נחלתו בתמנת סרח אשר בהר אפרים מצפון להר געש. ויעבוד ישראל את אדוני כל ימי יהושע וכל ימי הזקנים אשר האריכו ימים אחרי יהושע, ואשר ידעו את כל מעשה אדוני אשר עשה לישראל, ואת עצמות יוסף אשר העלו בני ישראל ממצרים, קברו בשכם בחלקת השדה אשר קנה יעקב מאת בני חמור אבי שכם במאה כסיתה, ויהיו לבני יוסף לנחלה. ואלעזר בן אהרון מת, ויקברו אותו בגבעת פנחס בנו אשר ניתן לו בהר אפרים.